איך על זה? Yeah.
חבק אותך, חבק חבק אותי. נקדיש את הלימוד לכל מי שצריך כל מי שנשאר לו מה ללמוד. בפרט לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, נוח בן אברהם, דפנה בת איתן, ליל בן רבנו יום טוב, אפי בן שאול, שרה בתראי, אליהו בן סוליקה. כל אחד גם יכול לשחזר בליבו זה שם להקדיש לו את הלימוד, איזה התייעלות. גם הרפואה, שלום עליכם, שלום עלייך. כל אחד יכול גם לשחזר בליבו בשפתיו ככה את מי שרוצים שירפא. בפרט לנטע בת ענת, עידן בן עמול היפה, הרצל חי בן סעידה, אמא של סיוון. אז אנחנו בעצם
טכנית בי"ז בתמוז, נכנסנו ליום הזה ולשלום עליך. נכנסנו לי"ז בתמוז ולשלושת השבועות, למכלול הזה שנקרא שלושת השבועות. שלום עליכם, טוב לראות אותך נשאי. אז באמת שלושת השבועות זה זמן מאתגר. בכלל צומות זה דבר מאתגר, במיוחד למי שאוהב לשתות נס קפה, ועוד יותר למי שזה כבר לא קשור לאהבה, זה תלות. זה עניין של כאבי ראש כרוניים. תודה לאל שלי אין את הבעיה הזאת. בגלל שאני שותה נס קפה כל יום. שלום לכם. טוב. אז באמת י"ז בתמוז זה יום שקרו בו כמה דברים לא סימפטיים. ויש בו כוח במהות שלו, של היום הזה, שהוא קשור בדברים שהתעוררו בו. והבקשה שלנו זה להפך את הדברים, שזה גם כן הסגולה של היום הזה, שהימים האלה, הצומות האלה של י"ז בתמוז, וגם הימים האחרים, הצומות האחרים, יש להם את היכולת להפך מססון לשמחה ומעבל למשתה ליום טוב. אחד מהדברים שקרו, שלום עליכם, היית פה כבר. כתפסתי אותך. אחד מהדברים שקרו ביום הזה, שלום עליכם. אחד הדברים שקרו ביום הזה זה שנבקעה חומת ירושלים. עכשיו אנחנו בירושלים, אז יש עניין שנדע את זה. נבקעה חומה של ירושלים, חומת העיר נבקעה. הייתה תקופה ארוכה במצור, ונבקעה חומת העיר. עוד דבר שקרה בי"ז בתמוז זה שנשברו הלוחות. משה רבנו כשהוא ירד מהר סיני והוא ראה שבני ישראל בחינגה רצינית, ככה התרגום של מה שהם עשו זה החינגה, חינגין להם ככה, שבר את הלוחות. גם פרצו את חומת העיר הרבה זמן אחרי זה, חומת העיר ירושלים. נבקעה חומת העיר. ומעבר לכל, כל התנועות האלה הם גם קורות בכל מיני רבדים. יש צד מסוים שהימים האלה בעצם מסוגלים לבקוע את חומת העיר, שזה דבר מאוד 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 כואב, אבל זה גם דבר שיכול להיות מאוד מאוד מרפא, אם הוא מתהפך מאבל לששון. זה מה שרציתי ככה לגעת במקום הזה. ויש לנו כל מיני חומות שהן נבקעות. יש גם בתוך הפה חומה שלפעמים יכולה להיבקע. אתה יכול למצוא את עצמך עוגר על בן אדם תקופה ופתאום נבקעה חומת העיר, אתה מפיל עליו את כל מה שהיה לך, כל מה שהיה אגור שם, כל העוגרים שהתחבו בפנים, אתה נבקעה חומת העיר ואתה לא יודע מאיפה זה בא לך, במיוחד בימות הקיץ, בזמן תמוז, כשהימים חמים ובני אדם מסוגלים להתפלט אחד על השני בלי לשים לב, ואופס,
נפקעה חומת העיר. אז ההתפרצות הזאת זה התפרצות שיכולה להיות מזה שאני אוגר על מישהו, אבל זה גם יכול להיות מתוך מציאות שאני שיש בתוכי שפע גדול שהוא כבר צריך לצאת החוצה, הוא כבר צריך להתגלות. זה גם כן נקרא נבקעה חומת העיר. מובא בכתבי הרי הקדוש שיעקב, יעקב אבינו, יעקב הוא נקרא לשון בקיעה. זה בחינה שנמצאת בכל אחד מאיתנו, בכל אחת מאיתנו. בחינה של בקיעה. לבקוע כמו ביצה, כמו גוזל שבוקע מביצה. יש בחינה של לבקוע. שהאור הוא בוקע דרך המסכים. יש לנו תקופות שדברים מתבשלים בפנים. אני לא יכול לדבר את מה שקורה בתוכי. והדבר הזה הוא לאט לאט מתבשל, מתבשל. ופתאום הוא פשוט בוקע, בוקע מכל כיוון, בצורה רצונית, בצורה בלתי רצונית. פשוט נבקעת החומה. החומה הזאת יכולה להיות חומה של המון נימוסים, המון איפוק. זאת חומה שכשהיא נבקעת אז אני מאוד מאוד שמח. הבעיה זה שהחומה הזאת כדי שהיא תיבקע זה לפעמים מגיע כחוויה של חסד, שפתאום אמרתי את הדיבור שלי לעולם, נבקעה חומת העיר, ואני רואה שברגע שאמרתי דיבור של אמת, אז פתאום גם נפל החומה של הבן אדם שלידי, ופתאום הגיע איזה חיבוק גדול, או איזה הבנה עמוקה, או איזה חום מפשיר. זה גם כן נקרא שנבקעת חומת העיר. זה כשזה רצוני. כשזה לא רצוני, זה חוויה מאוד מאוד לא פשוטה, מאוד חשופה. פתאום פשוט נופלות כל ההגנות שלי. תחושה לא נעימה, תחושה כואבת. ודאי שמה שהיה בירושלים כשנבקעה חומת העיר, זה היה יותר מלא נעים ויותר מכואב, זה היה הכי מזעזע שיכול להיות, הכי חשוף שיכול להיות. בעצם כשנפלה החומה הזאת של ירושלים, שהגנה על ירושלים, הם הבינו שהיא לא הייתה מספיק חזקה. כל חומה שהיא לא מגיעה מתוך המקום הנכון, היא לא מוגנת. היא חומה לא מוגנת. יש בתוכי חומות שהן באמת חומות מוגנות. יש חומות שאף אחד לא יוכל לפרוץ בחיים. והסיבה זה כי אני שמח בהם, הן לא חוסמות אותי. החומות שאפשר לפרוץ אותם, זה חומות שאני לא לגמרי שמח בהם. גם במודע אני צריך אותם, ואני יודע שהן קצת עוצרות לי את החיים. אני מבחינה מסוימת מבקש שמישהו כבר יפרוץ לי את החומות. ירושלים הייתה עיר של מגננה. אהבה לא הייתה בפנים. לפחות לא מספיק אהבה שתחזיק אותה. ואז ברגע שהפורץ הראשון מגיע, זה הדבר הכי נורא בעולם, אבל זה לטווח מאוד מאוד ארוך אולי, זה אפילו חסד, כי אי אפשר לחיות ככה. יש בתוכי תפילה שהחומה הזאת היא טיפול מתוך חן וחסד ורחמים. יש שתי חומות. יש חומה אחת שנקראת חומת יריחו, החומה של יריחו. יש חומה אחת שנקראת חומות ירושלים. אתה תשוב, תרחם ציון, תבנה חומות ירושלים. החומה של יריחו היא נופלת. כשהיא נופלת, אז נופלות את החומות המגננה, השריון, ההסתגרות. יש שתי חומות שיכולות להקיף אותי. חומה אחת יכולה להקיף אותי כי אני בעצם צריך הגנה.
אני קולט שאני יוצא החוצה ואני מרגיש שאני ממש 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 לא מוגן. אני קולט שהרגישות הזאת יכולה פשוט להרוג אותי. כשאני יוצא החוצה אני מרגיש כמו חילזון החשופית, חסר הבית, שזוחל ונתון לגחמות של נערים פוחזים עם מלח. איזה חוויה נוראית זאת להיות נתון לרחמיהם של נערים פוחזים עם מלח, זה נורא. חצי כפית ו... יש תודעה של חשופית שאתה פשוט אין לך שום הגנה. אתה יוצא החוצה ואתה קולט שכל מה שיגידו לך הולך לשבור אותך, לפרק לחתיכות. זה אומר שנפלה ממני החומה, החומה שהייתה לי. ואז אני אומר, טוב, אני חייב פה איזה מגננה מסוימת, אז אני יודע מה אני אעשה. אני פשוט לא ארגיש. אם אני לא ארגיש, אני לא אפגע. כשאני לא מרגיש, אני לא נפגע. שלום עליכם. זה דרך מדהימה לא להיפגע, זה לא להרגיש. וזה גם דרך מדהימה לא להתאהב, זה גם לא להרגיש. זה הבעיה שזה מגיע ביחד. וכשהחומה של ההגנה נופלת, זה נקרא חומת יריחו. ויש עוד חומה אחת, והיא חומה שמגיעה מבפנים, מעומק הלב. כשאני מלא באהבה, זה גם חומה. אני מוגן, כי אני יודע ש... שאני אוהב. שהלב שלי עם אהבה, שלום עליכם. זאת גם דרך של שמירה. יש לנו תפילה שהחומה שלנו היא... הנה, יש לך פה מקום בו, אז נשמע. שלום עליכם. יש לנו תפילה שהחומה שלנו היא תהיה חומה של אהבה. והאמת שחומות ירושלים וחומת יריחו הם יכולים להפך בשנייה מזאת לזאת. כשזאת נופלת זאת קמה, וכשזאת נופלת זאת קמה. החומה שהפילו בי"ז בתמוז לא הייתה חומת ירושלים. זאת אומרת, גיאוגרפית היא הייתה חומת ירושלים, אבל נפשית היא לא הייתה חומת ירושלים. כי כשאין אהבה אין את חומת ירושלים, היא כבר נפלה הרבה לפני. ביום שחומת ירושלים נפלה, נבנתה חומת יריחו סביבה. מבחינה נפשית כמובן. אל תתפסו אותי גיאוגרפית, כי אני עדיף לא להגיד את זה אחרי זה. שלום עליכם. צדיקים. איזה זכות. יש לכם פה מקום. אז התפילה הגדולה היא... מה? חומת ירושלים זה חומה שמגיעה מעומק האהבה. זאת אומרת, כשאני אוהב אני גם כן מוגן. תן דוגמה לדבר. אתה יכול לעבור באיזה מקום שהוא, נגיד, ממש ממש לא קשר ברמות רציניות, נגיד, כן? או ממש ממש לא צמחוני, במידה ואתה צמחוני. ואתה עובר דרך המקום הזה שהוא ממש על האש, שהיא לא קשר כזה. ואתה גם צמחוני וגם שומר כשרות. יש לך שתי חומות, מה שנקרא, שאתה צריך. ואתה מריח את האוכל על האש, שהיא הלא קשר הזה. ואתה אומר, ממש אני לא רוצה להיות במקום שאני נזקק לאוכל הזה, אז אני פשוט אהיה באיזה תדר לא רגיש כלפי האוכל הזה. זה נקרא חומת יריחו. חומת ירושלים זה כשהגעתי שבע מהאוכל שאני בחרתי לאכול אותו, ואז אני מלא מבפנים ואני מוגן מבחוץ. כשאני פוגש את החיצוניות, את העולם בעיניים של בחוץ, אז אני יכול להגיד, טוב, אני לא רוצה לראות את העולם הזה. אני יכול להגיד, אני ממש רוצה לראות את העולם הזה. זה אחלה עולם. זה עולם מדהים, יש פה כל כך הרבה יופי, כל כך הרבה טוב. אם הלב שלי מכוון אהבה והוא מחובר לאהבה במקום נכון, אז אני גם לא אפגע. להפך, אני אוכל לקבל את הטוב שלו.
זה פלא גדול. שלום עליכם. אז יש לנו חומה שהיא נפקעת. כשחומה נפקעת זה אומר שהיא לא הייתה חומת ירושלים. כשאפשר בעצם לאפר לי את החומה שלי, זה אומר שכנראה היה בתוך החומה הזאת משהו לא מוגן, משהו שהיה צריך ליפול. וכשיש בתוכי חומה של אהבה שהיא מחזיקה תדר, אז אי אפשר להפיל אותה. אבל החומה הזאת, כדי שלא יפילו אותה, היא צריכה בעצם להיות יונקת ממקום שהוא כל הזמן בשאיבה של חיפוש. שלום עליכם. שלום. שלום. כתוב שבי"ז בתמוז בוטל התמיד. היה קורבן שנקרא קורבן התמיד. קורבן התמיד זה קורבן שהיה נקרב פעם אחת בבוקר ופעם אחת אחרי צהריים, בין הארבעים. וקורבן התמיד הוא היה יוצר מין תדר של של לב נקי. הקורבן של הבוקר היה מנקה את הלילה, והקורבן של בין הארבעים היה מנקה את היום. ככה שבעצם ירושלים הייתה תמיד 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 נשמרת על תדר נקי. כשאנחנו בעצם זוכים להיות בקורבן התמיד, זה אומר שהלב שלנו בתדר מאוד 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 גבוה, שהוא תמיד בעבודה, הוא תמיד בחיפוש, תמיד בניקוי. מי יכול להיות בתוך המקום הזה? אני לא, לצערי. אבל כתוב שבוטל התמיד, זאת אומרת שזה לא רק בעיה שלי, זה בעיה של בעיה קוסמוסית, התרדמה הזאת שאני לא מצליח תמיד לשמור על הלב ער. מאז שבוטל התמיד, אז נשאר שמישהו מתמיד, הוא בדרך כלל עם נטייה לקביעות או ליקיות כזאת, ולאו דווקא מתוך מקום של התמדה, מהמקום של קורבן התמיד, שהוא בעצם התמדה של חיים. אני מתמיד, ובעצם ההתמדה האמיתית שאני מבקש זה להיות מתמיד בחיים. זה ההתמדה הכי, הכי עמוקה שאנחנו יכולים לבקש, שהיא נחלת כל העדות, גם היקים הקדושים. להיות מתמיד בהמשכת עוצמות חיים בתוכי. ברגע שבוטל התמיד, זה כבר היה עניין של זמן עד שתיבקע חומת העיר, או ברגע שנפקעת חומת העיר, זה עניין של זמן עד שבוטל קורבן התמיד, כי זה תלוי בזה. ברגע שבעצם מפסיק לי עוצמת החיים, באותו רגע מפסיקה לי חומת ירושלים, ואז החומה שלי היא לא היא תדמית, או שהיא פשוט שומרת מצד כוח הקביעות, או שהיא שומרת מכל מיני סיבות, אבל זה כבר שמירה שהיא זמנית. אני ממש נתון לפגיעה, אני ממש פגיע ברמה לא כיפית, לא טובה, לא נעימה. כשנפקעת חומת העיר בקטע חיובי, מתוך מקום חיובי, זה שהפנימיות שלי היא מחליטה שמשהו צריך להיבקע. כמו יעקב שמובא בכתבי אריזל, שיעקב הוא לישון בקיעה, שהאור נבקע, כל כך שמה שהוא צריך להיבקע. מובא עוד בכתבי הרי הקדוש שיש גילוי שנקרא אבא ואמא, גילוי של אהבה אלוקית. הקדוש ברוך הוא מתגלה בכל מיני צורות. אחד מהצורות שהוא מתגלה זה גילוי אבא ואמא. ואבא ואמא, ויש להם גם כן ילדים, בשעה טובה. הקדוש ברוך הוא מתגלה בכל מיני צורות. אחד מהצורות שהוא מתגלה זה צורה של אבא, צורה של אמא, צורה של ילד, צורה של ילדה. בהתגלות שלו כלפי הבריאה. ומהחיבור הזה של אבא ואמא, כשיש בין אבא ואמא אהבה,
כשמסתכלים עין בעין, אז דברים נפלאים קורים בעולם. שפע גדול יורד לעולם, שמחה גדולה יורדת לעולם, התחדשות הנשמות יורדת לעולם, מוחין חדשים יורדים לעולם. ויש עוד מצב שאבא ואמא דואגים לילדים שלהם, ואז החיבור של אבא ואמא הוא שאמא רובצת על בנים כמו אמא שרובצת על גוזליה, והחיבור הוא בשביל הילדים. יש חיבור בין אבא ואמא, אבל זה לא חיבור ברמה שאבא ואמא הם בחיבור כזה נפלא, שלום עליכם, אלא זה חיבור בשביל הילדים, כמו שאנחנו רואים בחינה כזאת במציאות, שיש לפעמים הורים שהחיבור שלהם הוא חיבור של אהבה אחד לשני, אהבה כי הם אוהבים אחד לשני, ואז הילדים מקבלים לזה את כל השפע וכל האור שבעולם. ויש הורים שהחיבור שלהם הוא בשביל הילדים, מחזיקים את הבית, מה שנקרא פחות, כן, כמו שאשתי אומרת, החשדר פנים והפחות, כן. בתוך מגילת אסתר, המצב הזה שנקרא חיבור בשביל הילדים הוא חיבור מתוך הרכנת הראש. למה הרכנת הראש? כי מסתכלים ממטה על הילדים. הרכנת הראש הזאת, במילים אחרות, היא נקראת אני שומר, אני עסוק בלשמור על הרצפה שלי. יש לי תקופות ארוכות שאני מוצא את עצמי בחיבורים מול העולם שנקרא חיבור בהרכנת הראש. אני יכול למצוא את עצמי מסתובב והראש שומר על הרצפה. מה אתה עושה? אני שומר על הרצפה שלי שלא תיפול. בעיקר אני עסוק בלשרוד, פשוט בלשרוד. כתוב ששני סוגי החיבורים האלה הם הכרחיים, בגלל שלא תמיד אהבה היא נמצאת בגילוי, ואז יש את החיבור הנמוך יותר שהוא בעצם בשביל קיום העולם. גם בתוך כל אחד מאיתנו יש חיבור שהוא עמוק עמוק, מתוך חיבור של אהבה, תשוקה, שמחה, אמת, כנות. והחיבור הזה הוא יוצר חידוש העולמות, הוא יוצר מוחין חדשים, הוא יוצר שכל חדש והתחדשות. ויש תקופות בחיים שאני בהרכנת הראש, אני שם, אני מתפקד, אבל אני תכלס, אם אני עם היד על הלב, אני שורד. הרכנת הראש, כשאני שומר על הרצפה שלי, זה יכול להיות תקופה של שבוע כזה לא פשוט, יכול להיות תקופה של כמה חודשים, יכול להיות תקופה של חיים שלמים, עדיף שלא. התקופה הזאת של ההישרדות היא יכולה להתפרש לי גם כן כתקופה בטוחה יותר, כי אני בעצם מחזיק את הרצפה שלא תיפול. אני אפילו טיפה בפאניקה. והחוויה הזאת היא חוויה שכרגע אני משקיע בביטחון. אבל עיקר הביטחון זה כשאבא ואמא מסתכלים עין בעין. עיקר הביטחון זה כשהלב שלי פתוח, כשיש אהבה בתוכי. ואז חומת ירושלים נבנית, ואני מבין שאני לא נמצא בגחמה של חומת יריחו שיכולה ליפול בכל רגע ורגע. חומת ירושלים היא לא מפחדת להיפגע, כי העוצמה שלה זה עוצמה של פגיעה. ויפגע במקום ההוא וילן שם. זו עוצמה שהפגיעה והביטחון הם לא סותרים אחד את השני. אני נפגע כי אני רגיש, כי אני אוהב, וזה מה שמגן עליי. יש תקופות שאני כן צריך להיות בהרכנת הראש, אין לי ברירה אחרת, איזה קוזק רודף אחריי, חוויה לא סימפטית. מי שחווה פעם קוזק רודף אחריו בתודעה הקולקטיבית שלנו, בטוח פה כל אחד עבר את זה מתישהו. ויש לנו עוד כל מיני בחינות כאלה במציאות שהן תקופות. אבל יש תקופות שכבר מבקשים ממני לא להיות עכשיו בהרכנת הראש. מבקשים ממני להיות עכשיו באהבה, בגילוי לב, בפתיחת הלב. ואני מפחד, אני מפחד להרים את הראש. מפחד להרים את הראש. יש לי התנגדות לזה. התקופה הזאת זה התקופה של בין י"ז תמוז לתשעה באב. פלא גדול. שלושת השבועות כתוב עליהם שהימים האלה הם עתידים להפך
לססון ולשמחה. זאת אומרת שהמהות שלהם זה ימים לא הישרדותיים. הימים האלה של י"ז בתמוז זה ימים שניסינו לחיות אותם בצורה הישרדותית, וזה פשוט הרג אותנו. זה התקופות האלה שאתה אומר אני אלך על הבטוח, והבטוח הזה הורס לך את החיים. זה י"ז בתמוז. שנבקעה חומת העיר, כי אני כבר מנסה לשמור על איזה משהו שרות לחלוטין, שאני כבר ממזמן לא אמור לשמור עליו. ממזמן לא אמור לשמור עליו. פלא גדול. בתקופה הזאת שאני לא אמור להיות בהרכנת הראש, אלא בחיבור של אבא ואמא, באיחוד שלם, עין בעין, מתוך אהבה, מתוך תשוקת החיים, מתוך שמחת הלב, זה זמן שזה סכנת נפשות להיות בהרכנת הראש. אני לא יכול להרשות לעצמי להיות בהרכנת הראש. עוד רגע אחד של הישרדות ואני אמות עם ההישרדות הזאת. אבל איך בני ישראל יהיו באהבה כשהחומה היא בתוכי ולא בכלל לא מבחוץ, כשהלב שלי סגור לעצמי, כשאני בתוך ההישרדות, כשאני לא יכול להסתכל על החבר שלי מארבע אמות, כי אני עסוק בלשמור על הרצפה שלי שלא תיפול, כי היום יום הוא טוב אני ברמות אחרות. כשאני בעצם בתקופה כזאת, אז מבקשים ממני לבחור. לבחור זה דבר נורא מעצבן, כי זה פעולה אקטיבית. ואני מעדיף שיבחרו בשבילי. תבחרו בשבילי, אני אזרום ממה שיהיה. אז הבבלים והרומאים, הם עשו את הבחירה בשבילנו ופרצו את החומה. טוב, אתה לא פורץ אותה, אנחנו נפרוץ אותה. אני מזהה שיש פתאום בן אדם שהוא מולי, הוא חסר גבולות, הוא פורץ לתוך הגבול שלי. אבל אני מבין שהוא פרץ לגבול שלי הרבה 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 אחרי שאני איבדתי את הזהות שלי. כי אם הזהות שלי הייתה ברורה לעצמי, אז לא היה לאיפה לפרוץ. הייתה שם חומת ירושלים, חומה שהיא מכירה את עצמה מתוך מקום שהיא לא צריכה להיות קשוחה בשביל לשמור על החומה הזאת. פשוט צריכה להיות מחוברת מתוך ביטחון. כשאני לא מעז לבחור, אז החיים בוחרים בשבילי, וזה לא תמיד משמח. אחד מהתורות של רבי נחמן, תורה עמוקה, ודע לך כי כל העולם כולו הוא גשר צר מאוד, והעיקר שלא יתפחד כלל. עשו מזה שיר ידוע, צריך לעבוד על להחליף את הלחן דחוף. ובעצם אחד מהפירושים שהתחדשו לי, ש אולי הם לא התחדשו, אולי שמעתי אותם, כבר לא זוכר על זה, אבל התחדשו למישהו, זה ודאי, זה שגשר זה מלשון הגשר של הגיטרה, של כלי המיתר. ודע לך כי כל העולם כולו גשר צר מאוד, כמו של הגיטרה. פלא גדול. זאת אומרת שלכלי הניגון יש לו יש לו גשר, שאני אישית כשפשוט זה זורר אותי ככה השבוע, הדיבור הזה, כשנזכרתי שאני לא יודע לעשות גשר בגיטרה, אמרתי את זה עם אסף והדר, והם גם כן הזכירו לי את זה. והגיטרה יש לה כל מיני סריגים כאלה שאני לא מבין בהם, אבל אני לוחץ על השלושה סריגים החיצוניים ביותר. אני יודע שיש עוד הרבה הרבה להיכנס פנימה, ובכל סריג יש כל מיני תנועות אצבעותיות נפלאות שלגדולתו אין חקר. פלא גדול.
וכל העולם כולו הוא גשר צר מאוד, והעיקר לא להתפחד כלל. פלא גדול, זה ממש יצא למוזיקאים. זאת אומרת, תעוף על עצמך כשאתה מנגן, כי כל העולם כולו הוא גשר צר מאוד. אבל אם אתה תישאר ב-13 רגעים הראשונים, אז אתה תישאר עם גוונים מאוד מאוד מסוימים של צבע, של ניגון. אבל אם לא תפחד כלל, זה ככה מצאתי את עצמי השבוע, הוגה בזה, אולי אני אעיז קצת לא לפחד. אז משהו יכול להיפתח. החומה של ירושלים כשהיא נבקעת, החומה של יריחו כשהיא נבקעת, היא מגלה לי שהגשר שאני הייתי צועד בו הוא גשר לא מספיק רחב, ויש לי עוד המון המון גוונים לגלות בתוכי. החומה הזאת של הרכנת הראש, צורת החיים הזאת שאני מרכין את הראש ושומר על הרצפה שלי שלא תיפול, אני מפחד על הילדים שלי, מפחד על אשתי, מפחד על החיים, מפחד על אלף ואחד דברים. יש אלף מיליון דברים שאני יכול לפחד מהם. על דבר אחד אני לא מפחד, אני לא מפחד לא לחיות, וזה הפחד האמיתי שאני צריך לפחד ממנו. בעצם כשהדגש שלי הוא על שאר הפחדים, ששאר הפחדים גם לגיטימיים, רק במינון הנכון ובצורה הנכונה, אבל כשהם גורמים להרכין את הראש ולא להיות רגיש בעצם למרחב של הגוונים שיש בתוכי, אז אני לא לומד מספיק את הגשר הזה, לא מספיק לומד את המרחב של העולם. וזה פלא גדול. יש לנו תקופות בחיים שאנחנו מרגישים שפרצו לנו לחומת העיר, שהיינו לא מוגנים, היינו חשופים, היינו פגועים. התקופות האלה אלה תקופות שאני יכול להעביר הרבה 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 שנים מתוך מרמור ואכזבה ורגשות אשם או כעס. אבל אם אני רוצה, אני יכול גם להעביר אותם אחרת. אני יכול להיות באבל עליהם, אבל מתוך מקום שהוא מבקש לשמוע את הנגינה שמאחורי האבל. יש לנו תפילה גדולה שהחומה היא תשוב, תרחם ציון, תבנה חומות ירושלים. חומות של אהבה, חומות של תקווה, חומות של שמחה, חומות של אמת, של כנות. שהימים האלה מי"ז בתמוז עד תשעה באב יהפכו את שהטוב שלהם יתגלה החוצה. זאת אומרת, הכוח העוצמתי של הימים האלה, בפרט תשעה באב וגם י"ז בתמוז, אלה ימים הכי לא הישרדותיים שיש בשנה. בימים הכי לא הישרדותיים שיש בשנה, אלה הימים שההישרדותיות שלי היא סובלת. שכשאני מנסה להיות קטן, לא חושב, שומר בצמצום, אני רואה שזה פשוט לא פועל, זה לא מסתדר, זה לא מתאפשר. כשיצאתי לדרך למסע, תמיד חשבתי שהסייף סייד של הדרך, הצד הבטוח, יצאתי מילים באנגלית, שיהיה פה גם בכל מיני שפות, שללכת על הצד הבטוח זה להיות בצד השורד, אבל זה ממש לא. אולי ללכת בצד הקשוב, אולי. כי לפעמים אני צריך להיות בתקופה שורדת, זו תקופה כזאת, אבל כשאני כבר לא צריך להיות בתקופה הזאת ואני עדיין ממשיך לאחז בשורד הזה, ומגיעה תקופה של חיים, התקופה של החיים הזאת היא בעצמה זאת שתשבור לי את החומה, וזה החסד לטווח ארוך. עם כל הכאב שיש שם, זה החסד הגדול שיכול להיות לי. יש מעשה נפלא, קריאה לי אותו אשתי היקרה, סיפרה לי כמה סיפורים קצרים, היא רצון שאני אזכר אותם, על הרבי מאפטה. באותה תקופה של הרבי מאפטה היה תקופה אחת עם הרבה הרבה צרות ומצוקות, והוא גזר צומות על כל אנשי העיר ואנשי האזור
וחילק מכתבים לכל הערים מסביב, שאנשים יצומו ויהיו בהספד, בבכי ובתפילה. באותה תקופה חי לו גם הרבי, רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין היה איש אדמור עם דרך מיוחדת, איש מאוד מאוד עשיר, והוא באותה תקופה של הצרות האלה הוא פתח את המרפסת, היה לו מרפסת ענקית, משהו כזה של מרפסת גדולה, והוא הזמין את כל המוזיקאים שבאזור. פלא גדול, איזה סיפור נפלא, איזה כיף. והוא הזמין את כל המוזיקאים שבאזור ואמר, מהיום כל ערב אנחנו עושים פשוט לילה של שירה מקודשת חסידית. אולי לא קרא לזה ככה, אבל הם איך? חינגות בדיוק, מתוגם חינגות בדיוק, אשריך אחי, חינגות קדושות כאלה. ובאו כל מיני מוזיקאים, נגנים למיניהם, וישבו שם בלילה ופשוט עשו מוזיקה נפלאה באותם ימים. לאט לאט התחילו להצטרף עוד ועוד אנשים מסביב, התחילו לרקוד שם, התחילו לשיר, התחילו לעשות שם כל מיני התוועדויות כאלה וכאלה. כשסיפרו את זה לרבי מאפטה, סיפרו לו את זה בכעס, אמרו לו, שמע רבנו, אתה גוזר פה תעניות וצומות, והרבי הזה גוזר פה מוזיקה, יש פה עד אור הבוקר, כל לילה אנשים פה ישנים בימים, וכל הלילה ערים, אוכל טוב, שתייה ומוזיקה עד אור הבוקר, פלא גדול, מה יהיה? אז הוא אמר, יש לו לאיש הזה על מה לסמוך, יש לו על מה לסמוך, כן, פלא גדול. כמו שלי יש על מה לסמוך, ככה גם לא יש על מה לסמוך, פלא גדול. כי שני הדברים האלה באים מאותו מקום, פלא גדול, פלא גדול. כשאנחנו כואבים את החורבן, זה בעצם אני כואב את זה שאני לא חי, וכשאני חי, אני חי את זה שאני כבר לא סדוק. יש לנו את התפילה הזאת, אתה תקום, תרחם ציון, תבנה חומות ירושלים. קשה לדעת מתי החומה הזאת מתהפכת לה בחזרה מחומת יריחו לחומת ירושלים, אבל כמו שהתהפכה מחומת ירושלים לחומת יריחו, מחומה אמיתית שהתחילה מאהבה פשוטה לחומה של כל השיקולים מסביב, יכולה בן רגע גם להתהפך בחזרה לחומה של אהבה. פלא גדול. עוד סיפור אחד נפלא ששמעתי מאשתי. הבן של היהודי הקדוש סיפר לחסידים שלו פעם אחת, הוא סיפר להם שהיה בקיא בחוכמת השענות, הוא היה שען והיה שען די טוב. יום אחד הוא היה צריך כסף, הוא ניגש לאבא של אשתו שהיה איש מבוסס כלכלית, והוא גם היה שען. אמר לו, תשמע, אתה שען טוב, אבל האמת אני שען יותר מוצלח ממך, ויש לך שעון מזהב שאתה כבר לא משתמש בו כמה שנים, כי אתה ניסית לתקן אותו ולא הצלחת. יש מצב שאתה מביא לי, אני מתקן לך אותו ואתה נותן לי בשביל זה כמה מטבעות וזה יכול לסגור לי את החודש. אמר לו, כן, שמחה. קיצור, לקח לו את השעון והוא אומר, לקחתי את השעון ופירקתי אותו לחלוטין, לא היה שם בורג או נימה או שערה שהשארתי בחוץ, הוצאתי אותו לגמרי ואמרתי, אני אבדוק איזה חלק חסר, עברתי חלק חלק ולא היה חסר חלק אחד. אז פתאום ראיתי איזה חלק קטן בתוך השעון שהיה טיפה טיפה עקום, וכשזיהיתי אותו שמחתי שמחה גדולה והרכבתי בחזרת השעון, והרכבתי בחזרת השעון עד שהוא פעל כאילו קנו אותו עכשיו. אמרתי לעצמי, האמת אבא של אשתי הוא לא שען פחות טוב ממני, אני פשוט יותר חצוף ממנו, אני יותר מעיז לפרק לגורמים, יש לי את האומץ הזה. פלא גדול. מספרים שכשהוא סיפר את זה כל העיני העדה ישבו ובכו, כי לפעמים זה רק עניין של איזה תנועה נורא נורא קטנה, אבל אם אני מעיז לפרק בעצמי את השעון עד גורמים, כשאני צריך
אז התנועה הקטנה הזאת תתגלה אליי. ואם אני מפחד מכל הפירוקים האלה ומכל הרכבות האלה, אז אני יודע שהפחד זה לא ללכת על בטוח. הלוואי שנזכה שנה כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, לבנות את חומות ירושלים בתוך הלב שלנו. שנזכה לשוט על הקשרים של החיים שמזמנים לנו. שנזכה לא לפחד כלל. לא לפחד להיות אנשים חיים. גשר צר מאוד,
גשר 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 צר מאוד כל האדם גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל לא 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 והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל והנגינה גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד ואהבה גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד והעיקר והעיקר לא לפחד כלל העיקר לא לפחד כלל והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל גם הבחירה היא גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד הבחירה הבחירה גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל האמת האמת היא גשר צר מאוד גשר גשר צר מאוד האמת האמת היא גשר צר מאוד גשר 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 צר מאוד והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל לפחד כלל לא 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 לפחד כלל והעיקר לא לפחד כלל לא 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 לפחד כלל אפתח אפתח את עיניי, אמצא אמצא שם, גשר צר מאוד. בנשימה, ברוחב הלב, לא אפחד,
גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל. כל העולם גשר צר מאוד, גשר גשר צר מאוד. כל העולם גשר צר מאוד, גשר גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל. והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד. תודה רבה, תודה רבה, איזה נשמה, תודה. יצא גם לחל בסוף בזכות כולם פה. ונגיד שההשתתפות השיעור היא 20 שקלים.